קבוצת הרובוטים זה קבוצה של פרויקט של חברת פרסט, שזו חברה אמריקאית שפועלת כדי לקדם טכנולוגיה בקרב בני נוער. אז מה שקורה זה שכל שנה יש משימה של רובוט שאותו התלמידים צריכים לבנות תוך 6 שבועות. והשנה הרובוט צריך לשחק כדורגל, ולסיום, להתעלות על מגדל בגובה 2 מטר 13 כדי לקבל נקודות בונוס. הפיט שלי בעצם זה... שלי ושל הצוות, זה בעצם לקחת את התכנון של הצוות בנייה עשה, שאני גם חלק ממנו, וליישם אותו. הוא אומר לבנות הכל, להשתמש בכלים. התפקיד שלי זה לארגן את הכספים. אנשים באים אליי עם בקשות להוציא כספים ואני אתחשר להם. כמובן שאני לא מאשרת עם ההוצאות גדולות מדי, ואני לא נותנת להם לחרוג מהתקציב. זה המנועים של הרובוט. עכשיו אנחנו צריכים להחליף להם גלגל שיניים ולהרכיב, זה אחד מפורק, אנחנו צריכים להרכיב אותו חזרה. תופס חוץ, יש מגדל בגובה 2 מטר 13, זה תופס אותו על המגדל, את החוט, ואז יש כננת שמושכת את הרובוט למעלה. בגלל שמאוד כיף לבנות ואני מאוד נהנה מזה, אז אני חושב על העתיד שלי שיהיה בתחום הטכנולוגי יותר. רגע, אוי שי, למה לא? כאן זו עמדת נהגים. זה המחשב ששולט בהכל. הוא מחובר והוא מתקשר בעצם עם הרובוט בעזרת התוכנה שלו, והוא יכול לקבל נתונים חזרה אליו. הוא מחובר גם לג'ויסטיק, שכנראה יהיה עוד ג'ויסטיק. איתו בעצם שולטים ברובוט, זה מה שנותן ערכים למחשב ששולח לרובוט בעזרת התקשורת האלחוטית. לי לקח משהו באזור השבוע, שבועיים לפני תחילת העונה, בשביל להתחיל להבין איך לתכנת את הרובוט, ונעזרתי בראש צוות תכנות של שנה שעברה שלימד אותי, וככה בעצם למדתי. היו המון בעיות. בעיקרון המשחק שהביאו לנו השנה הוא הרבה יותר קשה לדעתנו משנה שעברה. זה מין משחק כדורגל בין שתי קבוצות, שחוץ מהכדורגל יש הרבה בעיות ומכשולים שהוסיפו במגרש שאנחנו צריכים לבצע כדי להשיג נקודות ולהגיע לדירוג גבוה יותר. עכשיו, היה קשה מאוד מבחינה אסטרטגית להחליט מה נעשה, וגם מבחינה ביצועית ותכנונית, בגלל שיש לנו מגבלות, די הרבה מגבלות ברובוט, כמו משקל, גובה, גודל ועוד הרבה חוקים ותנאים שהציבו לנו. אז אחרי הרבה ישיבות והמון חשיבה בין הצוות והתייעצות עם גורמים אחרים ואחרים בקבוצה, בעצם היינו צריכים בסוף להגיע להחלטות שלפעמים לא התאימו לכולם, או לפעמים היינו צריכים לוותר על דברים מסוימים. הערכים החינוכיים שיש לפרויקט הזה זה עזרה לזולת, שיתוף. הפרסט דוגלת בעיקר בעזרה לזולת. אם מגיעים לתחרות ולקבוצה מסוימת חסר חלק כלשהו, אז היא הולכת לקבוצה אחרת ובלי לחשוב פעמיים, הקבוצה מתנדבת ומביאה לה אותו חלק שהיא צריכה. זה הכל פה עובד על עזרה לזולת, התחשבות, נתינה. רגע, אוי שי, למה לא? בשנה שעברה, כשפנו אליי והציעו לי את פרויקט הרובוטים לבית הספר, חשבתי שהשילוב של טכנולוגיה עם ערכים הוא מתאים לנו מאוד, ולכן הצטרפנו. האמת שעד שלא נכנסנו לפרויקט עצמו, לא הבנתי עד כמה הוא משמעותי. עד כמה הוא משמעותי לילדים, עד כמה הוא משמעותי לבית הספר, עד כמה הוא משמעותי לקהילה בכלל, מבחינת ההתנדבות והנתינה והעזרה אחד לשני. שזה פשוט מסרים שהם עובדים בתוך הפרויקט עצמו. חוץ מזה,
יש לנו את החשיבה הטכנולוגית, היצירתיות, התלמידים פה לומדים כל כך הרבה דברים שאין סיכוי שהם יוכלו להיפגש איתם לבד. הם עומדים בלחצים לא פשוטים, ואני חושבת שזה סוד ההצלחה שלנו, התלמידים. אני חושבת שאם אנחנו הגענו לרגע הזה, אחרי שהם השקיעו כל כך הרבה שעות, ועשו פה משהו כל כך פנטסטי מהבחינה של היצירתיות, החשיבה, כל מה שאתה חושב, עבודת הצוות שיש פה, זה רוח בית הספר שלנו, ואני חושבת שאנחנו כבר ניצחנו בכך.